היום כל בן אדם בארץ ישראל יכול להיקלע לחובות, בין אם הוא עסק, בין אם הוא לא עסק, בין הוא בן אדם יחיד, בין אם הוא חייל. יש לנו במשרד מקרה של חייל בודד, המדינה לא דואגת לו איפה לגור, איך לשלם שכירות, והוא לא יכול לעבוד, נכון? כי הוא חייל. אז מה הוא עושה? הוא מכניס 400 שקל ומוציא יותר, וכל פעם הוא לוקח עוד הלוואה ועוד ישראכרט ועוד אשראי, ואז הוא מגיע למצב של תשלומים שהוא לא יכול לעמוד בהם. הוא פושע? פשוט רוצה לחיות. מתחילים לעשות לו עיקולים, הגבלות, הוא מתחיל להיכנס ללחצים ולא יודע מה לעשות. חושבים שאין לזה פתרון. באותו רגע נתון, בן אדם שנקלע לכזו סיטואציה חושב שסוף העולם הגיע. אבל זה לא ככה. לא צריך לתת לכדור הזה להתגלגל ולהתגלגל, אפשר לעצור את זה. יש היום הליכים מגוונים, בין אם זה חדלות פירעון, ובין אם בן אדם לא רוצה להיכנס להליך של חדלות פירעון מסיבה כזו או אחרת, אפשר גם לעשות צו תשלומים ואיחוד תיקים בהוצאה לפועל, פורסים לך את החוב, נותנים לך עיקולים והגבלות, השקט הנפשי חוזר אליך, אף אחד מהנושים לא יוכל לפנות אליך, ואתה יכול לחזור לחיות כמו שהיית עד עכשיו.